לשיר? אוקיי, אתם. השמש חופית בטריסים נכנסה וראיתי פנים בקפה דומות לא דומות ושארתי לה כפתאום שלא בא אני רציתי כל כך ופתאום שלא בא אז אני כאן ולאבתי אותה נסעתי רחוק ואירה שבא והייתי חולם לאט לאט קבעה למדון ונותרתי חשוב עליתי לבד מן הקיר לבן גלשו התמונות עצובות עצובות פתאום שלא בא למה לא בא כי פתאום אני רציתי פתאום שלא בא אז אני כאן הנקתי את האור בחדר הסמור וחיכיתי לשעון בשנות ה-70 חשבנו שאנחנו נורא מקוריים היינו מחכים לקהל נרות וגפורים הם היו מדליקים ואני הייתי אומר לעצמי אוי, אני בחוץ לארץ בכלל למה תמיד בשורות הראשונות אתם בחינם כולכם או מה? או אתם בהזמנות? סתם לא נעים לכם נניח שכל העולם מדליק את הטלפונים שלי נניח כולם, אפילו את ירון, אתה מצלם את זה? וואו, זה מדהים וואו תמיד מלא פתאום שלא בא איך אני רציתי כל כך פתאום שלא בא